חזרנו. אנחנו עם ורד יפה חייק, דיאטנית קלינית, פסיכודרמטיסטית. שלום ורד. הלו, ורד. כן, יופי, בוקר טוב. ורד, אנחנו מדברים על סבא, סבתא, ממתקים והשמנה. בימי החופשה הגדולה, על פי רוב סבא וסבתא עסוקים יותר עם הנכדים. זה על פי רוב אצל סבא וסבתא כיף, הכל מותר, כמעט הכל, גם ממתקים, אבל בהרבה משפחות אמא ואבא לא מרשים לאכול הרבה, וטוב שכך. אז מה קורה כשאמא ואבא אומרים לא וסבא וסבתא נותנים? הנה תמונת מצב על איתי בן 5 שמתארח עם אמו אצל סבו וסבתו. הוריו מקפידים בבית על תזונה נכונה וקונים חטיפים במשורה. אצל סבא וסבתא לעומת זאת קיימת מגירת ממתקים עצומה ומלאה בכל טוב. בכל פעם שאיתי מגיע, כמו גם הנכדים האחרים, הוא ניגש ישירות למגירה. ארוחות הוא כמעט ולא אוכל, כיוון שהוא מתמלא בממתקים. הוריו מנסים לעצור את שטף הממתקים, אבל סבתא עוצרת באדם, הוא בוכה, ואני לא יכולה לעמוד בזה, אני את הילדים שלי כבר חינכתי, תחנכו אותו בבית, רק שיהיה פה שקט, ובינינו היא אומרת, לא יקרה לו שום דבר, אם יאכל קצת ממתקים, פעמיים בשבוע. אז מה עושים, ורד? מי צודק? כן, מה עושים? החופש הגדול זה באמת תקופה שבה ילדים נמצאים המון אצל סבא וסבתא, ומי שבאמת יש לו סבא וסבתא בנמצא, והם פנויים ונכונים לזה, ואני חושבת שקודם כל באמת מגיעה להם המון תודה על זה, כי בניגוד לפעם, סבא וסבתא היום בדרך כלל הם גם עובדים משרה מלאה, ובנוסף לזה הם גם עוזרים לנו לטפל בילדים שלנו, מה שגם הופך את המצב לעוד יותר מורכב. אז למה סבא וסבתא בכלל נותנים ממתקים לילדים? קודם כל כי הם רוצים לפנק ולעשות להם טוב, ובאמת מגיעה מאיזושהי מטרה מאוד טובה. הם יודעים שהילד ישמח, אז הם נותנים לו ממתקים. הם גם, בעיקר אם יש להם ממתקים בבית והילד יודע את זה, אין להם כוח להתעמת איתו ולהגיד לו כן, לא, גבולות כמו שבתיאור מקרה שתיארת, זה מקום של ההורים יותר מאשר של הסבא והסבתא. וגם כדי להשיג שקט, אם הילד נופל, אם הילד בוכה, אם הילדים, אם יש יותר מנכד אחד והם רבים, וזה איזושהי דרך להשיג שקט תעשייתי, אז הם נותנים את הממתקים. אם הילד היה נמצא שם, הנכד היה נמצא שם פעמיים בחודש או פעם בשבוע, זאת לא הייתה בעיה. אבל כשאנחנו נוסיף את כמות הממתקים שהילדים אוכלים אצל הסבא והסבתא, נוסיף אותם למכלול הממתקים היומי שהם אוכלים, עוד אחר כך בבריכה ובמסיבות יום הולדת ואצל חברים, כן. זה כבר באמת יוצא יותר מדי. אני חושבת שזה חשוב להתייחס לזה לא כאל מלחמה גם. צריך לבוא ולהתייחס בכבוד גם לקושי של הסבא והסבתא. אוקיי, נקודת מוצא נהדרת, לא להתייחס לזה כמלחמה. זו לא מלחמה, כי במלחמה מפסידים. אנחנו פה, יש לנו את הילד במרכז, ואנחנו כולנו, גם הסבא והסבתא, מאוד רוצים בטובתו. אז חשוב להתגייס כולם למען המטרה הזאת, וכל אחד קצת ללכת צעד אחד קדימה לקראת האחר. אז זה לא רק לגבי ממתקים, זה יכול להיות גם טלוויזיה, מחשב, נכון, השעה שבה הולכים לישון, כן, זה... לא בכלל, תראה, אנחנו מחנכים את הילדים שלנו, הרי כל אחד לפי האני מאמין שלו. כשאנחנו נותנים אותו למישהו אחר לטפל בו, חשוב מאוד שזה יהיה מישהו שיש לו איזה שהם קווים משותפים דומים איתנו. אם אנחנו בוחרים בסבא וסבתא מכל מיני סיבות, רצוי באמת להגיע איתם לאיזה שהם הסכמים, לאיזה שהם קווים כלליים שמשותפים גם להם. אבל איך אומרים בעדתנו? לא לפני הילדים. לא לפני הילדים, לגמרי לא. אני חושבת שזה משהו שצריך לעשות באמת בצורה מכובדת, בשקט, שכל צד יבוא עם הקשיים שלו ועם הבקשות שלו ולהגיע לאמצע. אם אני יודעת שאני כאימא, מאוד חשוב לי שהילדים שלי למשל יאכלו ממתק אחד אצל סבא וסבתא. ואני יודעת שזה משהו שהוא הגיוני, סבא וסבתא מצידם זה בסדר להם, מצוין. אם לסבא וסבתא קשה להעסיק את הנכדים, בעיקר אם הם צעירים והם נוח להם יותר שהם ישבו מול הטלוויזיה, אולי זה משהו שהוא קצת פחות משמעותי עבורי. אוקיי. למרות שבבית אני לא אתן לתת להם לשבת כל כך הרבה שעות. אבל שוב, זה להגיע לעמק השווה, להתפשר, ובאמת לבוא מאיזושהי נקודת מוצא. ורד, אז מכיוון שאת גם דיאטנית, אז אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות קלוריסטיות, מה שנקרא, ממתקים, אסור להם או מותר להם להיות פיצוי על כאב, תסכול, עצב? דווקא לא שאלה על קלוריות. ממתקים לא כדאי שהם יבואו כפיצוי, בשום דבר. זאת הדרך המעולה לבסס אכילה רגשית בעתיד. עושים את זה, כי ממתקים בעיקר, פחמימות, יש להם איזושהי דרך מופלאה ככה לשפר
מצב רוח, אבל זה לא התנהלות שהיא נכונה. יש דרכים אחרות להקל על כאב, לפעמים אפילו חיבוק ונשיקה מאוד מאוד מספיקים. ואם בכל זאת רוצים לתת איזשהו משהו חומרי, אפשר לתת דברים אחרים שהם לא ממתקים. שממתקים כדאי לתת, אפשר לתת, כשרוצים לתת, לא חייבים יותר מדי תירוצים או סיבות בשביל לתת ממתקים. כן, יש גם מתנות קטנות כאלה שלא מוכרחים אותם בקלות, נכון? בדיוק, בחנויות של הכל בשקל יש כל כך הרבה דברים נחמדים שאפשר לתת וילדים שמחים על זה, דפי מדבקות או קוקיות לילדות, דברים שמשמחים אותם לא פחות מממתקים, ואפילו יותר לפעמים, כי זה גם נשאר. אבל אם אנחנו חוזרים לעניין הסבא והסבתא, אז הם מוקד מאוד מאוד חשוב בחייהם של הילדים, נכון? ולא כדאי לקלקל את היחסים, צריך באמת ליישר קווים גם עם הערכים הכלליים, בעיקר של הבית של אבא ואמא. גם הם צריכים לכבד את הילדים שלהם, מדברת על סבא וסבתא. כן. שוב, כמו שאמרתי קודם, צריך לבוא כל אחד לקראת האחר, כי יש לנו פה את הילדים שהם במרכז, ובסך הכל באמת כולם רוצים בטובתם, גם סבא וסבתא. אני מאוד בעד שאם הילדים נמצאים המון שעות אצל סבא וסבתא, להיפגש בצורה מסודרת ולבקש. כן. לבקש את הדברים שבאמת חשובים לי. לא להציב עובדה, לא לדרוש, לבקש. בנימוס, כן. ובאמת בצורה מכובדת. ולשמוע את הדעה של הצד השני. אם זה משהו שהם יכולים לעמוד בו, מעולה. אם זה משהו שהוא קשה להם, לנסות שוב להתגמש. אוקיי. ובמקרים קיצוניים, או להתפשר על זה ולהבין שזה המצב, או לחפש מסגרת אחרת, אם זה משהו שהוא באמת מאוד מאוד ככה דרסטי. ורד, את מכירה את זה? סליחה שהסבא והסבתא מבקשים מהילד להסתיר מידע, אומרים לו, כך ממתקים אבל לא מגלה לאמא ואבא, שנתתי לך ככה בינינו נעשה איזה קומבינה, למרות שהכוונה פה היא חיובית, זה נורא מתוק, אבל מה, זה עלול לעשות נזק או שאני מגזימה עכשיו? בפעם אחת לא ייגרם נזק, אבל זה לא דבר נכון. אני חושבת שבאופן כללי לבקש מילד להסתיר דברים מאמא ואבא זה לא דבר נכון. זה לא מסר נכון. ילד צריך לדעת שאמא ואבא הם מקום בטוח, שאפשר לספר להם הכל. כשילד מתחיל להסתיר דברים מההורים שלו, לענייננו, אם ילד מסתיר אוכל, זו איזושהי נקודה אדומה מבחינתי. אם ילד אוכל בסתר, או ילד באמת מחביא את הדברים שהוא אוכל. המסר הוא לא מסר נכון, המסר הוא שאמא ואבא הם משהו שאסור שהם ידעו, שיש בינינו סוד, זה לא... בטווח הרחוק זה לא התנהלות תקינה. נכון, זה כל מיני סיטואציות אפשר להגיע עם כל המאגיה הזאת סביב הסוד. כן, נכון, זה לא מקום שרוצים להיכנס אליו. ומעבר לזה זה גם נותן איזושהי הילה כזאת של באמת הנה משהו לא בסדר. משהו לא בסדר, בדיוק. כן, בדיוק, משהו לא בסדר. אבל כמו שאמרנו, זה גם חשוב לבדוק את התדירות של ההגעה של הנכדים אליהם. אם הוא בא פעמיים בשבוע, אז יש איזו משמעות זניחה אם הוא צורך כמה ממתקים, אבל אם זה יותר, אז צריך להיות מיושר קו עם אבא ואמא. יש לזה משמעות זניחה פחות. כאילו זה פחות משמעותי, אבל זה לא משמעותי. כי ילדים אוכלים היום המון ממתקים, הם באמת אוכלים כמויות מאוד מאוד גדולות כמעט בכל מקום שהם לא יגיעו אליו. עכשיו, רציתי לשאול אותך, ורד, אמרתי דיאטנית קלינית או פסיכודרמטיסטית, תסבירי, דיאטנית אנחנו יודעים. פסיכודרמטיסטית? כן. בעצם פסיכודרמה היא סוג של טיפול רגשי. טיפול רגשי במגוון של בעיות. מאחר ואני דיאטנית, אני עובדת עם זה, עם הכלי הזה, עם נשים שהם במצב של עודף משקל או בהדרכת הורים לילדים שהם עם עודף משקל. בעצם איזשהן טכניקות, מכלול של טכניקות שמאפשרות ככה להיכנס צעד אחד יותר עמוק ולבדוק את המחשבות שמלוות, פעולות אוטומטיות שנעשות, את העולם הרגשי שמלווה, את האכילה. כן. את יודעת מה, עכשיו אני חושבת על זה שלא דיברנו שהסבתות תמיד אומרות כשאתם הייתם בגילם זה היה בסדר, אז אכלתם, אבל זה לא השוואות רלוונטיות, נכון? זה לא השוואות רלוונטיות בין אז ועכשיו, כי אז כמה אנרגיה היינו משקיעים, את זוכרת ורד? בחוץ, במשחקי מחניים, במוכנים, בחיי סתרה, היינו פשוט ילדים שיושבים שכל היום בחוץ. נכון, לא רק שבאמת הדור של הילדים של היום הוא הרבה יותר פסיבי, גם המון שעות מול הטלוויזיה, מול המחשב, מכל מיני סיבות גם פחות יוצאים, גם מבחינה ביטחונית ובטיחותית פחות משחקים בחוץ, כן. בכל מיני מקומות. אז גם סבא וסבתא נדרשת איזושהי, מה שנקרא, meet you halfway, לפגוש אותנו בחצי הדרך. התאמה.
התאמה. גם כמות הממתקים שיש היום, השפע היום הוא הרבה יותר גדול ממה שהיה בעבר. אבל כדיאטנית מתחילה איזו מודעות, נכון? יש מודעות בציבור. הציבור מתחיל להבין שהגיע הזמן לקום, ולא רק לעשות כושר, אלא לעשות משהו גם בתוך סל הצריכה שלנו. סוג של פנטזיה מבחינתי. מה את אומרת? שבאמת תהיה איזושהי התעוררות. יש יותר מודעות, זה נכון, אבל עדיין יש גם המון קושי סביב זה. יש אמונות כאלה שילדים באמת צריכים ממתקים, הם חייבים את זה, כי אחרת הם, או שהם יהיו להם חסכים, או שהם ילכו לקבץ נדבות אצל השכנים. ושוב, אני לא חושבת שזה בעולם שלנו אפשר, למרות שעדיף היה לגדל ילדים בלי ממתקים, אבל המידתיות היא מאוד משמעותית. וילדים היום שוב אוכלים באמת כמויות מאוד מאוד גדולות של ממתקים. ובכלל אוכל חסר ערך תזונתי, לא רק ממתקים. טוב, אז מעבר לזה שהשיחה שלנו קודם עם האומן חנוך פיבן, זה החומרים שמהם עשויה משפחה, אבל לא רק מזה, גם מהרבה דברים אחרים. אז לקחת את זה בחשבון. ורד יפה חייק, דיאטנית קלינית או פסיכודרמטיסטית, אז להיות קצת פחות קשוחים עם סבא וסבתא, והם קצת פחות קשוחים עם הילדים שלהם, הווה אומר אבא ואמא, אז הילדים שלנו רק ירוויחו. לגמרי. תודה רבה. תודה לך, יום נעים. יום נעים. להתראות.